תשעה טיולי מים מומלצים ב-360 לקיץ 23. כמו כל קיץ, גם עכשיו אתם מוזמנים להזיז את המסך וליהנות מההמלצות הכי שוות שיש. לפני שמתחילים, אשמח שתעשו עוקב. זה כיף, זה מרענן, אז בואו נתחיל. אם אין רשש, בריכת אינפיניטי במזרח השומרון עם נוף לסרטבה ובקעת הירדן. ממש לא מזמן שיפצו את הבריכה וסידרו שביל שמאפשר להגיע עם פרייבט עד 300 מטר מהמעיין. אם לא שמעתם על ארץ המעיינות, תתניעו עכשיו את הרכב. קבוצת מעיינות בצפון הבקעה ששופצו לאחרונה, ועכשיו הם מזכירים את עין הנציב ז"ל ועין סוכות, עם דק ומקפצות, וגישה נוחה לכל רכב. התמונות מדברות בעד עצמן. 15 דקות נסיעה משם תוכלו להגיע לעין מודה, אחד המעיינות הגדולים והיפים של פארק המעיינות בעמק המעיינות. יש 500 מטר הליכה מהרכב, אבל שווה כל צעד. כמובן שכל האזור שורץ בעוד הרבה מעיינות. יש אומרים שזה המעיין הכי יפה בארץ. בריכת האינפיניטי של עין אימקה נמצאת ממש על חוף הכנרת. המעיין היה חסום לציבור עד השנה, אבל עכשיו אתם יכולים להגיע אליו. בשביל זה תצטרכו ללכת 300 מטר בתוך המים או לשחות עד אליו. את מאגר דולב או מאגר דפנה אתם חייבים להכיר. לא רחוק מדג על הדן ומנחל דן תמצאו אגם קר עם נוף לחרמון ולמבצר נמרוד. המים עמוקים מאוד, אבל מדי פעם שואבים את המים, ובזמן הזה מסוכן לקפוץ. אז חשוב לבדוק לפני, ואל תנסו את זה בבית. הכירו את עין זכרי, זה לא בדיוק מעיין, אבל אחלה בריכה שנמצאת בנחל משושים ואפשר להגיע אליה בקלות עם רכב פרטי, לא רחוק מעין אמפה. הבריכה עמוקה בחלקה, אבל יש הרבה סלעים, כך שחובה לבדוק לפני שקופצים. מכאן נקפוץ לירושלים, עין אבו עוזי שופץ לפני פחות משנה והפך לבריכת אינפיניטי עם נוף משגע לנחל סורק והרי ירושלים. המעיין הוא חלק משביל המעיינות, 5 דקות הליכה מהרכב. שווה, לא? המקום הבא הוא ואדי פוחים, נחל המעיינות של גוש עציון. אם אתם באים, תבואו עם נשק או בקבוצה. זה נחל מטורף שיש בו הרבה מעיינות. רק לחלקם אפשר להיכנס, אפשר להגיע בטיול רגלי מביתר עילית, או עם רכב בנסיעה על שביל קורקר. מכאן נעבור למרכז של המרכז, נחל הירקון, ממש ליד פתח תקווה. 5 דקות הליכה מכפר הבפטיסטים, יש פינה גדולה ועמוקה בנחל. בחלק הזה הנחל ראוי לרחצה. מקווה שאהבתם את ההמלצות. אשמח אם תכתבו תגובה מפרגנת או שאלה, תעשו לייק ותשלחו לחברים. מוזמנים לעקוב ביוטיוב, אינסטגרם, פייסבוק וטיק טוק, אבל הכי חשוב, צאו לטייל.